שלום ענבל. היי עומר. ושלום גם לגולשים של ויינט ופיפלוס. אנחנו כאן כדי להזכיר לכם שהשנה עוד רגע מסתיימת, ו-2023 כבר כאן. וזה הזמן להיזכר בכל מה שקרה בהוליווד. הוליווד, את לא שליחתנו לענייני ארמון בקינגהאם? עומר, אני אישה, ואני יכולה לעשות שני דברים במקביל, תודה רבה. ולכן אני אשמח לדבר על כל מה שקרה בלה-לה-לנד השנה, נגיד על מה שהקוראים שלנו הכי אהבו. אולי נתחיל עם אלו שאהבנו קצת פחות, את יודעת, נתקדם מלמטה למעלה? אתה צודק, ולדעתי אין מישהו שאהבנו השנה פחות מקני ווסט. כן, הוא אמנם נחשב לגאון מוזיקלי, אבל אם עד כה רק עם קרדשיין סבלה ממנו, השנה לקחנו כולנו חלק בנטל, הוא התעקש להפיץ את האג'נדה האנטישמית שלו בכל מקום. עורר שערות, כתב ציוצים מזוהים, הכיס את כל מי שאפשר, למעשה חיסל לעצמו את הקריירה. נכון, אבל אנחנו לא נותרים תינה, אז פשוט נאחל לו בריאות, ולנו נאחל שהוא ייקח פסק זמן ארוך כדי להחלים, ולא נשמע ממנו בקרוב. לפחות קים יכולה להיות רגועה, הגירושים שלהם נחתמו באופן סופי, וקני אפילו העביר לה את המפתחות לבית הצמוד שהוא קנה, כדי להישאר קרוב אליו ולילדים. לעומתם יש אקסים שמסרבים לשחרר, כך למשל את ברד פיט ואנג'לינה ג'ולי, שעדיין רבים בבתי משפט על סוגיות רכוש, וג'וני דב ואמבר הרד, שאומנם סיימו משפט סופר מתוקשר, וכאילו שזה לא הספיק להם, דרשו סיבוב חוזר, אבל בסוף הם הגיעו לפשרה. ואומנם לא גירושים, אבל בהחלט היו כמה פרידות מבאסות בהוליווד השנה. ליאונרדו דיקפריו הפך לסוג של בדיחה בכל מה שקשור לבנות הזוג שלו. הוא כבר בן 48 להזכירך, אבל מסרב להיות עם מישהי מעל גיל 25. וקמילה מורונה, שהייתה החברה שלו בארבע השנים האחרונות, אגב, היא גם הבת החורגת של אל פצ'ינו, היא גילתה על בשרה שהיא לא יוצאת מהכלל, והם נפרדו ממש קצת אחרי יום ההולדת ה-25 שלה. תגידי, את האמת, את היית יוצאת איתו? גם לא תמורת האוסקר שיש לו בארון. מצד שני, ולפי השמועות, הוא עבר מיד אחריה לג'יג'י חדיד, והיא ממש קשישה באופן יחסי לבנות הזוג שלו. נזכיר שכבר מלאו לה 27 רחמנה ליצלן. טוב, זו גם התקדמות. והם מרווק מבוקש אחד לאחר, פי דיווידסון החליט שכל הדרמה עם קני ווסט היא יותר מדי עבורו, והוא וקים קרדשיין פרקו את הזוגיות המפתיעה שלהם. הוא כבר המשיך לבאה בתור, אמילי רייטהאוסקי. שאגב, היא אמורה להיות בצד של קימי, אז זה לא קצת נוגד את שבועת החברות? בכל מקרה, גם ג'יזל וטום בריידי פירקו את הבאסטה, אוליביה ויילד והרי סטיילס נפרדו אחרי שנתיים שערורייתיות וסרט אחד ממש גרוע, ואל תגרום לי בכלל לדבר על שפירה וג'רארד פיקה. אז בואי נדבר באמת על דברים קצת יותר שמחים, על זוגות שכן יחלקו נשיקה בסילבסטר. כמו למשל הנשאים הטריים בריטני ספירס וסם אסגרי, או ברדלי קופר וירינה שייק, שעשו קאמבק שריגש אותנו מאוד. אבל עם כל הכבוד, עומר, ויש כבוד, קאמבק העשור והסיבה שאני אישית עדיין מאמינה באהבה בגילי המופלג, שייכים לג'ניפר לופז ובן אפלק, שהוכיחו שלגיל אין משמעות, והתחתנו לאחרונה, 20 שנה אחרי שהרומן שלהם התחיל. ממש אפשר לשים במילון את התמונה שלהם מתחת להגדרה של מוטב מאוחר מאשר אף פעם. רגע, אז את אומרת שגם לך הייתה אהבה גדולה לפני 20 שנה שהיית רוצה לחדש? טוב, עומר, אין מספיק זיכרונות והגיע הזמן לדבר תכלס. מה היו האייטמים הכי מקליקים שלנו השנה? במקום החמישי נמצאת שרון סטון. היא אולי כבר פחות מצליחה בקולנוע, אבל באינסטגרם היא להיט. במיוחד כשהיא מצטלמת בביקיני. האישה כבר בת 64 להזכירך, ומודל השראה, ולא רק בגלל הגזרה. אבל בניגוד אליה, במקום הרביעי נמצאת עוד כוכבת מבוגרת שחזרה לכותרות השנה, בנסיבות פחות מחמיאות. השחקנית קלי מגיליס, שהייתה אהובתו של טום קרוז בסרט אהבה בשחקים, לא הוזמנה להשתתף בסרט ההמשך, ואמרה שהסיבה כנראה בגלל שהיא שמנה ונראית בהתאם לגילה. שזה כמו שאנחנו יודעים, ביג נו-נו בהוליווד. כן, טום קרוז מתח פה ושם, שמר על דיאטה קפדנית ועלה שוב על המטוס כל הדרך לבלוקבאסטר מדהים שעשה הון תועפות בקופות, אבל היי, קלי אולי יכולה להתנחם בכך שהכתבה שעשינו עליה ועל סיפור חיה הייתה אחת הנקראות אצלנו במדור. לדעתי, זה שווה אפילו יותר. בכלל, הקוראים מאוד אוהבים את הסיפורים שמאחורי הקלעים, בדיוק כמו עם קריסטיאנו רונלדו, שלמרות הזוגיות עם הדוגמנית ג'ורג'ינה רודריגז והילדים המשותפים, עדיין לא מוכן לחשוף מי אמו של בנו הבכור. ואם כבר מדברים על אמהות, מי שהייתה שמחה לקרוא קצת פחות על אמו של בעלה היא ניקולה פלץ, שהתחתנה עם ברוקלין בקאם באירוע יהודי ונוצץ במיוחד, אבל זוכה לכותרות בעיקר בגלל הכסך על שמלת הקלה עם החמות ויקטוריה בקאם. נשמע שלשתיהן יש יותר מדי זמן פנוי, שוויקטוריה כנראה צריכה למלא על ידי איחוד של הספייס גרלס. חלום, בכל מקרה היה מיני ריוניון ביום הולדת של ג'רי הלוול, וראינו שעדיף אולי שהיא לא תשיר. צודקת,
צודק, והנה בלי לשים לב כבר הגענו למקום הראשון. יש לך ניחושים? שנה שעברה האייטם הכי נצפה מעבר לים היה של קריסטינה אגילרה, שתמונות בפרצי שלה בבגד ים קטנטן מאוד עניינו את הקוראים שלנו. נכון, וגם השנה הקוראים מצביעים נגד בגדים, ואת המקום הראשון כותפת ג'ניפר לופז, שחגגה את יום הולדתה ה-53 עם תמונות בעירום מלא. שנה לא ראה לג'לו, גם חתונה וגם מקום ראשון אצלנו, לקחה דאבל מה שנקרא. בוא, עומר, בתכלס הזוכה האמיתי הוא בן האפלק. כן, זה בטוח. תודה שהייתם איתנו, ותודה שהקשבתם והקלקתם. ואל תשכחו לכתוב לנו בטוקבקים מה היה האייטם שהכי עניין אתכם. נתראה ב-2023. ביי.